רבה. איזה שאני אוכל? רבה, עכשיו אותי. מולדת שמח, אבישל. אה, זה וידאו. כן? וידאו. אתה מסתכל עליי. כל סרטון מסתיים בצופו של אבא. שרלה, תגידי משהו לעתיד, כאילו, יש אלה שאומרים אותך שחברים את הכרח לעתיד. זה העתיד של... תריד עוד גם כמה שנים ירצים. מה את מאחלת לאנשים בעתיד? אבישג בעתיד. שאם הם יהיו לפחות כמו היום, זה כבר טוב, אבל שלא יהיה יותר גרוע. ההפך. אם מחר הוא כמו אתמול, לא, אם היום כמו אתמול, אז למה יהיה מחר? שתישאר צעירה. אם אתה היום כמו אתמול, למה לך מחר? למה לחשוב על מחר? יש היום. תבוא להיות אנשים טובים. לתת לך אנשים. זה עומר, זה לא זה.